טוב, אתה פקעת בי וזה לא יפשוט לך. אמרתי, זה משחיל. בוא נתערב שאני תופק שחיל של הסמכות. בוא נתערב שאני מקסח את שניכם, ככה אוהב לי הרגל עדיין. עשיתי בלתי נראה, איזה גדול. מה אתה עושה? מה? לא, לא, איזה מפיפו, גרוע, גרפיק, אקסי. זה היה זו, כבר נגמור. איפה ששמת אותם. אתה כיוונת, כתוב שכיוונת, סנייפ. כן, זה היה קוויקסטור. מה? כן. בגלל זה אתה צריך לדבר. אני אגיד לך למה אמרתי אבל? מרוב התרגשות. מבטיח לך. התרגשתי מאוד. זה מרגש לעשות שחיל ככה יפה. או וואו. אלק לא יפה. הפרעת. הפרעת. בואו. יעזוב אותי ואימא אחותך.